היי נדב, מה נשמע? זה נדב. אם אתה לא זוכר אותי, או שאתה כן זוכר, אתה בטח ראית את ההצגה המקרה המוזר של הכלב בשעת לילה. אני וגם כריסטופר שמענו שיש לך בר מצווה, ואנחנו רוצים לאחל לך מכל הלב רק אהבה גדולה, מזל טוב, עד 120, הרבה בריאות, בעיקר בריאות, ובעיקר תהיה גאה במה שאתה, בכל דרך שאתה בוחר לעשות. ואני מקווה נורא שתחזרו כבר לארץ עוד שנה. עד אז, נשיקות לכולם, לכל המשפחה, וגם לך. דני, שמעת שלנדב יש בר מצווה? כן, איזה יופי, וכמה הוא? בן 13, אני חושב. נכון, בר מצווה. וואי, איזה יופי. הוא היה בהצגה, לא? הוא היה בהצגה, ממש. אני חושב שהוא נהנה, אבל אפשר לשאול אותו. למה, איפה הוא? היי, נדב, מזל טוב בבר מצווה, ואנחנו מקווים שנהנית בהצגה. אתה תמיד מוזמן לבוא לבקר עוד פעם. אז תהנו מהפינוחים. היי נדב, קוראים לי יורם טולדנו, אני משחק את אבא של כריסטופר בהצגה המקרה המוזר של הכלב. אני הבנתי שיש לך בר מצווה, אני מאחל לך מזל טוב ובהצלחה. היי נדב, אני נועה שיבון מההצגה המקרה המוזר של הכלב. שמעתי שיש לך בר מצווה, ואני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב, ואני נורא שמחה שנהנית מההצגה, ושתגדל ותפרח ותעשה רק מי שמעניין אותך.